לא אומר, יש כאלה תרדות נוראיות. ברגע שאדם, לכן כתוב שעונן, לא מתפלל. חזל פטרו אותו. למה? בגלל הדברים האלה. עונן, פטור. הפוך, הפוך עכשיו אמרת. מה? הפוך. הפוך, כן. לא, הפוך. לא, למה נראה הפוך? אז הפוך. הארי הקדוש, פעם אמר לחזן בבית כנסת, תראה את הסיפור. מרן הבית יוסף התפלל, הוא לא סיים 18. אמר הארי הקדוש לחזן, תתחיל. הוא לא סיים. תתחיל, תתחיל חזרה. הוא התפלו. אחרי התפילה אמרו, למה לא חיכית? מרן הבית יוסף עדיין... אמר, מי שחושב באמצע תפילה 18 על ההלכה, לא מחכים לו, תתחיל חזרה. אתה מבין? אז אמרת בדיוק עבור, תלמידי חכמים, הם חושבים באמצע, לכן כתוב שאין מתפללים אלה מתוך הלכה פסוקה, לא מתוך הפוך אמרת עכשיו, אדם תרוד, מתוך הלכה איזה לומדס, היה לנו רבנים בישיבה, הם היו לא נכנסים, היה שיעור של בדיוק לפני מנחה, בחורף, הוא לא היה מתפלל בלחש, הוא היה בשטייגן, ובעצבים של הברית חדורייתא, הוא חיכה לחזרה, ואז התפלל עם החזן. בלחש שהוא הראש שלו לא היה במקום, מכל התלמידים וזה, ופה קושיות, הוא לא... רק בחזרה הוא התפלל. אז הפוך אמרת עכשיו, הפוך. אנשים שעובדים, הראש בפנים. כל אחד במקצוע שלו, זה מה שהוא רוצה להגיד. הוא לא רוצה להגיד הפוך. רבי אליהו, מישהו מומחה במקצוע שלו, לא בכלל, הכל רץ אצלו. הרץ כבר, יפה מאוד. לכן הוא אומר, הלכה למעשה, הספרדים לא נגעו לעצום. כן. למה לא נגיד שהחופה זה כמו סיום השכל? ואז מותר לו לשתות, או לסיים את הצום. על זה אומרים, על זה אומרים, אומר הרב, אומר, למה... מה סיום השכל? מתי החתן נהיה חתן? אתה יודע למה יש ארבע מוטות בחופה, נכון? אתה יודע שלמה ארבע מוטות. ארבע מוטות, ארבע עמודים. אז זהו, הבנת את הבדיחה. יפה. אלא שמעת, אם הבנת את זה, השאלתך לא שאלה. אומרים, בר מינן, הרב לסרי אומר, שהולכים לקבור בן אדם, מחזיקים בשתי עמודים, נכון? שמתחתנים, קוברים שתיים, אז יש ארבע עמודים. אז ככה זה לא סיום מסכת. אולי זה סיום משהו אחר. אבל לשאלתך, מתי חתן נקרא חתן? מתי? הוא עדיין לא חתן. לכן זה הלכה שאני לא מבין. הביאור הלכה כותב, האשכנזים נוהגים, שהשבת חתן זה? לפני החתונה. אוקיי. זה, טוב, מן הגם. מה הוא כותב? הוא אומר, אם יש לך שני חתנים בבית כנסת, אחד שבת חתן לפני החתונה, אחד שבת אחרי החתונה. מי קודם לעלייה לתורה? הוא כותב לא ככה. הוא אומר, החתן של שני החתונה קודם לחתן של אחרי החתונה. ככה הוא כותב בורו לחב, זה פלא עצום. למה? או, יפה, שאלה טובה. אתה צריך ל... אבל צריך... הוא צריך כך, אתה צריך להתקשר אליהם. שלם אתה יודע איפה מגורים, אתה יודע איך... לא, לא, תשאיר, תשאיר. אז... זה אוקדם, זה פלא עצום הביאור הלכה הזה, אבל ככה הוא כותב. נכון, שאלתכם שאלה טובה. איך יכול להיות שלא, אולי זה יתבטל? לא יודע, ככה הוא כותב. זה מן הגם. שבת חתן לפני, יותר, אז אני שואל, אני חוזר לשאלה. מתי חתן נקרא חתן? אז אם ככה... אז אם ככה, זו לא חתן... מה שהשאלה שלה, אז השאלה שלה פתורה. למה הוא אמר, למה הוא כבר יהיה מסיום מסכת? עדיין הוא לא חתן. הוא מאורס. אירוסין, זה עדיין לא... או, אז לכן אני אומר... מקודשת ואירוסין זה אותו דבר. היא אסורה... מה שהיה פעם, זה היה פעם. אסורה עליו, אסורה על כל ה... שם הברכות עוברים אותם באולם. שם כל הברכות עוברים אותם. פעם היו עוברים על הברכות לפני הברכות בעבודה.
אם, עוד פעם, צריך לדעת שברגע יש לנו שתי חלקים לקידושין. יש לנו קידושין, יש לנו נישואין. ברגע שהוא נתן את הטבעת, היא עדיין אסורה לו ואסורה לכל עולם. לכן בכוס יין הוא צריך להחזיר את זה לרב, והוא לא יכול לתת ישירות לתת לכלה לשתות. היא נותנת אותם לאמא שלה, לכן הוא עדיין לא חתן. הוא עדיין לא חתן. יש מחלוקת גדולה בראשונים, ברגע זה קרה משהו חס וחלילה, מה קורה לגבי ירושה, להתאמה לה, כל דברים לזה נידון מאוד מאוד גדול בפוסקים. אבל הוא עדיין לא חתן. ברגע, בסוף, הוא נקרא חתן. איפה זה הסוף? שאלה מצוינת. לא, דרך אגב, לא, גם לפי הרמב״ם, גם לפי הרמב״ם שוכן לא כתב פסק ככה, בחדר איחוד. אז זה בית. נכון. יפה, אז זה בית. מה אומר הרמב״ם? מה זה התייחד איתה ובוא לביתה והתייחד איתה? זה לפי הרמב״ם, זה הבית. זה החדר איחוד. לא, זה לא נכון. זה לא נכון. חופה לפי הרמב״ם. עוד פעם, חדר איחוד דיברנו על זה פעם שעברה. נכון מאוד, אבל גם שחדת דעת לפי הרמב״ם, מה זה, מה גומר את הנישואין? זה המביאה לביתו והתייחד אימא. זה גומר את הנישואין. אז אמרנו, למה הספרדים לא עושים? בגלל צניעות. זאת אומרת, שמכר הדין גם הרב עובדיה פסק. היה צריך להיות ככה, מה הדבר הכי מעודר? לא, לא, למה לא? לכן לפי הרוב הדעה דעה שלא היה חדר איחוד, האישה יכולה ללכת בלי כיסוי ראש. היא עדיין לא נשואה. מה גומר את הנישואין? החדר איחוד. אלא מה? שבגלל שזה יוצר בעיה בחוסר צניעות, כי אנשים מרעננים מה קורה בתוך החדר. טוב, אוקיי. אז זה לא מה שכולם חושבים. לכן הרב כותב שזה לא מנגנו. מה תגיד? שהברכות צריכות להיות צמודות לחדר איחוד? אומר הרב, לא. למה לא? כי זה ברכות השבח, ולא ברכות המצוות. הראיה, אתה לא אומר שרצון עצמו עלינו להתחתן. אתה לא אומר את זה. אם אתה אומר שרצון עצמו על נטילת עולב, על להניח תפילין, להתחתן, זה לא ברכות השבח. ברכות השבח לא צריכה להיות צמוד לחדר איחוד. ולכן אומר אתה, זה נגמר הנישואין, בביאה לביתו. זה מה שגומר את הנישואין. ולכן אומר, תלוי מה זה נקרא חתן. איפה השלב שהוא נקרא חתן? מתי קלה? אתם יודעים מתי קלה. שהיא מביאה לביתו, כבר נקראת אישה נשואה. אבל חתן... זה הפתח שמביא, הפתחי תשובה מביא את המנהגים האלה. הוא מביא את שתי סיבות האלה, הוא מביא וזה הנפקא מינה. לא, לא בגלל זה. לא, אסור לו, אסור, צריך להיות בצום ביום, שמה הוא ישתה יין וישתכר. לא, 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 נכון, נכון אמרתי. זה נפקא מינה. למה אתה לא עושה ברכת כהנים במנחה כל יום? שמה? מה? מה? מי שיכור? מה? זה כתוב בהלכה. עוד הלכה בעניין הזה. יש מצב. שאדם מקדש אישה והקידושין לא יהיה קידושין. למשל, אם... אתה מגיע לזה, נגיד שהכל העדים והכל היה בסדר. מרן אומר, אם אדם קידש אחת מכל עריות שבתורה, קידש את אמא שלו, או את אחותו, או אפילו אחות אשתו. ברור, אחות אשתו שבחייה. אומר, לא עשה כלום, שאין קידושין תופסין בהם, חוץ מדבר אחד. חוץ ממי? חוץ מהנידה. אומר שם כדי... נידה. כי תהיה ראויה לו?
או, אומר, רגע, שנו מה מרן כותב. חוץ מהנידה, שהמקדש נידה מקודשת קידושין גמורין, ואין ראוי לעשות, כן. אומר מרן, הדבר הזה לא ראוי לעשות. למה לא ראוי לעשות? בגלל שזה מחלוקת מעשה רמב״ם וראש. ונכון שמרן פסק כמו דעת הרמב״ם, אבל להיות וראש חושש לקידושין, לכן לכתחילה לא ראוי לעשות, כן. אדוני לעולם, אמן ואמן.